היום במסגרת הסדרה הדרכה על המדרכה בחרתי ללכת על רחוב סלמה, ואנחנו נתחיל מהסוף. כאן רחוב לבנדה מתחיל וכאן מסתיימת דרך סלמה, וכאן יש רחוב קטן שנכנס פנימה בין המוסך לבין הבית הצהוב הזה, וזה רחוב ישראל מסלן. זוהי שכונת שפירא. נכון להיום אני והמשפחה גרים בשכונת שפירא, לכן אני גם מחליטה לצלם מהסוף של דרך סלמה, כי זה בעצם הכי קרוב לבית. פה מאחורי שכונת שפירא, והצד הזה זה נווה שאנן. אז עכשיו אנחנו הולכים על התפר, עוד רגע נגיע כמובן למלכה או למפלצת הידועה, הלא היא תחנה מרכזית. פה עדיין אפשר לדמיין איך נבנתה נווה שאנן מבתים צמודי קרקע עם נמוכים, כלומר קומה אחת, וגינות. ממש, מי היה מאמין שעוד רגע נגיע לתחנה מרכזית החדשה. כשהכנתי את הסרטון הזה, כן, אני לומדת לפני, אני עוברת על הדברים לפני, ומצאתי איזה שלט שבא לי למצוא יחד איתכם, שלט שמנציח פעולת המחתרות כאן באזור הזה, כי למעשה זה קו התפר. יותר נכון זה ממש הגבול, כי נווה שאנן היא כן סופחה לתל אביב יחסית מהר, כבר בתחילת שנות ה-20 של המאה ה-20, נווה שאנן כבר הייתה חלק מתל אביב, והגבול בין תל אביב ליפו עבר בחלקו הגדול ממש כאן, ברחוב הזה. אז כאילו זה יפו וזה תל אביב. הבית שאנחנו מחפשים, מספר סלמה 160. כאן אני רואה שזה 164, וטאדם, זה הבניין 160. אני חושבת שהיום זה הכל צבעים אמיתיים. יש פה בית דפוס ענק מאוד מפורסם, צבעים אמיתיים. אנחנו נחצה את הכביש רגע ואני אצלם את השלט שבא לי לקרוא. והנה פה הגענו לסלמה 160, וזה השלט שסקרן אותי, שרציתי לראות אם הוא עדיין קיים ומה הוא מספר לנו. שלפני קום המדינה, בבניין הזה, כלומר במקום הזה, היה בית מעצר לא רשמי ולא חוקי וחסוי כמובן של אצ"ל. וכששני לוחמי אצ"ל היו בידיים של בריטים והם נידונו לעונש מוות, החבר'ה של אצ"ל, הלוחמים של אצ"ל, לקחו בני ערובה 3 חיילים בריטים, וכך למעשה ניהלו משא ומתן עם הבריטים, והגיעו להסכם שבתנאי שהם משחררים את 3 החיילים הבריטים, 2 לוחמים של אצ"ל מקבלים עונש מאסר עולם ולא עונש מוות. אגב, בווידאו הקודם שלי שעשיתי בשוק לוינסקי, דיברתי על ערובה באלף,
ועשיתי טעות בתרגום בכתוביות וכתבתי עם עין. ועכשיו אנחנו מדברים על בני ערובה עם עין, אז סתם כזה, מצחיק. קוריוז. פה פנימה, כאן זה רחוב צמח דוד, פה זה רחוב סלמה, ושימו לב, כאן ממש רואים את הבניין העות'מאני קטוע. כלומר, היו צריכים להזיז אותו, לפנות את המקום בשביל לפלס כאן את תוואי דרך סלמה החדש. זה הרחוב צמח דוד, שפעם היה מלא במוניות שירות. היום יש כאן ממש שרידים מעטים של אותן מוניות שירות, ובעיקר זה כבר הפך לרחוב של מוניות רגילות. ואנחנו ממשיכים על דרך סלמה. זאת יצירת אומנות של מלווינה פולק, ויש כאן מסר על היחסים הלא ברורים בין האדם לטבע. כי מצד אחד הראשים של האנשים הם צמחים, ומצד שני הדג הוא חיית מחמד, קשור בחבל. אני אוהבת את הניגודיות הזאת, ודווקא כאן על הקירות של המפלצת בטון. האמת ששואלים אותי, האם אני מדריכה סיורי גרפיטי בנווה שאנן? אז אני תמיד אומרת שלא. הסיבה היא שאין כמעט גרפיטי ספונטני בנווה שאנן. יש הרבה ציורי קיר, מוכשרים, מרשימים, מדהימים, שאני אישית מאוד מאוד אוהבת. אבל זה רק סגנון אחד של אומנות רחוב, כלומר קשה מאוד לדבר על גרפיטי, על אומני גרפיטי, כשהדוגמאות הבולטות ברחובות זה רק, זה מין גלריה מסודרת, בוחרים איפה, כלומר עירייה בוחרת באיזה קיר, שולחת קול קורא ואז בוחרת מהאומנים ומהיצירות מה היא כן רוצה, אז זה קצת שונה. ובכל זאת, ממש לידי יש קיר עם 3 אומני רחוב שאני מכירה. לפני הכל הצבע האפור מסביב, כך העירייה מוחקת גרפיטי לא רצוי. העיניים והידיים שייכים לדעתי לעדי סנד. לפני עשור בערך הוא פשוט כיסה את כל העיר בקופסונים. הדג זה פרי ידיו של שי כחלון, הוא דווקא מאוד פעיל באזור של דרום תל אביב, מאוד שמח, מאוד צבעוני, אני אוהבת את החיות שלו. וכאן דינה סגב באה לבקר, אני חושבת שזאת רק ההתחלה, והיא לא הצליחה לצייר את כל היצירה שלה, משהו הפריע לה כנראה, כי אין פה שיר. עם דינה סגב עשיתי כבר סרטון משותף בערוץ שלי, מי שמתעניין באמנות רחוב מוזמן לצפות פה. שימו לב, מה שיש לנו כאן זה 3 אותיות באנגלית SSQ, זה כינוי של כנופיית רחוב, של בני נוער חסרי מעמד שמתגוררים בדרום תל אביב, רובם יוצאי אפריקה, לא בהחלט. אני אתייחס לזה בהליכה. אני מצאתי כאן ממצא ארכיאולוגי. תסתכלו, דיוז, ותראו איך זה השתמר, היצירה שלו. איזה יופי. אני מאמינה שהוא מנסה לרמוז לנו על מחששה שקורית כאן, כי מאחורה זה הבית ספר,
והאיש שבתמונה יש לו תיק בית ספר, והוא עומד כזה מאחורה ומעשן. כן, קלאסי, מחששה קלאסית. טוב, אני ממשיכה ללכת איתכם, ותוך כדי שאנחנו הולכים, אני רוצה רגע להתייחס ל-SSQ. זוהי, כמו שאמרתי, זאת כנופיה של בני נוער, חסרי מעמד, שמשתוללים כאן בשכונה, מנפצים שמשות, פורצים, גונבים, מכים, לא מצדיקה אלימות בשום צורה. מצד שני, אני חושבת שתפקידי כמדריכה לנסות לראות את התמונה הכללית ולנסות להבין את הצד השני כדי לתת כאילו תמונה יותר רחבה ויותר אובייקטיבית. כי תראו, מאוד קשה לי להיות אובייקטיבית כי אני גרה כאן, אני תושבת דרום תל אביב. הילדים, בני נוער האלה, הם כועסים, הם מתוסכלים, והם מוציאים את הכעס ואת התסכול עלינו, על תושבי דרום תל אביב. שוב, אני חושבת שלא מגיע לנו, אבל הם מוציאים את הכעס הזה עלינו, ומה מקור התסכול? תדמיינו אתם נולדים במדינה, אתם מדברים את השפה, זוהי לא שפת אם, אבל זוהי שפת הגננת, ואתם מקבלים את החינוך, אתם נכנסים בעצם למערכת שהיא כמו חממה עבורכם, מגיל 3 עד גיל 18, אני קוראת לה מסגרת החככה, חוק חינוך חובה חינם, וכל עוד אתם בתוך המסגרת, אתם כאילו בין השווים. ואז שאתם נפלטים מהמסגרת הזאת, אתם שוב הופכים להיות לממש ממש ממש לא שווים. ואז צריכים לעזור להורים, צריכים למצוא מקומות עבודה. החברים שלכם ממשיכים בחיים, מתגייסים, חושבים על לימודים, על דברים כאלה, ואתם במקרה הטוב הולכים להיות שליחי וולט. אני לא חושבת שיש כאן מישהו צד שהוא טוב וצד שהוא רע, צד שהוא צודק וצד שהוא אשם. לא התושבי דרום תל אביב שהם יוצאים בעד הגירוש, הם לא רעים בהחלט, ולא הילדים שמתוסכלים הם הרעים. הם בני אדם, כלומר אנחנו בני אדם, יש לנו רגשות ואנחנו לא תמיד יכולים לשלוט ברגשות האלה ולא תמיד יודעים להוציא את הכעס בצורה נכונה, אבל יש עירייה ויש מדינה והם לא בני אדם, הם ממשל, הם ריבון ויש להם כלים ויש להם כוח ויש להם מחויבות לסדר. וכאן אני כן באה בביקורת לשני הגופים האלה. בסדר, אנחנו ממשיכים ללכת על דרך סלמה. כולנו מכירים היטב את קולנוע חן שבכיכר דיזנגוף, אבל מסתבר שבתקופה מסוימת היו שני עולמות חן, אחד בכיכר דיזנגוף והשני בדרום העיר. אני עומדת מול עולם חן שנמצא ברחוב סלמה. הוא אף פעם לא באמת היה קולנוע רשמי, אבל כן הקרינו כאן סרטים וגם עשו כאן הצגות וגם אירועים של בחירות ועיתונאות, שיש כעולם גדול, עולם קהילתי. הבנייה שלו לא הסתיימה, אז קשה באמת להבין האם העיצוב המוזר זה רק אמצע הדרך או שזה איזשהו עיצוב פשוט מוזר.
זה רחוב מסילת ישרים, וכאן אם חוצים את סלמה לשם, אז זה המשך של שכונת נווה שאנן. אנחנו ממשיכים על דרך סלמה. ביום בו אלוהים נתן ליהודים תורה, אני רוצה לתת מתנה את התמונה. וואו, תראו מה כתוב. איזה יופי. הסיפור מאחורי היצירה הזאת הוא כל כך פשוט, אבל הוא כל כך חמוד בעיניי, שחבל לא להזכיר. יהודה בחר, שיש לו כאן עסק לדלתות, פותח כל בוקר את העסק שלו, וכנראה הסביבה, כמו שגם היום, הסביבה הזאת היא לא וואו, הכי נעימה והכי פנסית, אלא בדיוק הפוך. והוא רוצה שיהיה לו משהו יפה בבוקר, להגיע לעבודה עם חיוך, כמו שאומרים. והוא אומר, אף אחד לא יוזם, אף אחד לא עושה, אז אני אעשה. והוא פשוט מזמין עבודה אצל צייר, עולה חדש מרוסיה, ושהוא יצייר לו את פיסת פרדייס שלו אישית שתהיה לו. זוכרים שדיברנו על דיוז, על שרידים ארכיאולוגיים? 2013, וואו, זה שורד כאן מלא זמן, ואני באמת זוכרת את היצירה הזאת כל פעם שאני נוסעת כאן באוטובוס, ותמיד יש פה פקק, אז תמיד יש כזה עוצרים ומסתכלים, ואני תמיד מסתכלת על זה ואומרת, וואו, זה כל כך מושקע. מי השקיע פה בדבר הזה? תמיד היה כיף ונעים לראות את זה, והנה יוזמה של בן אדם אחד פרטי, לעשות כמובן קודם כל לעצמו טוב, אבל גם הסביבה נהנית מזה. איזה יופי, אני אוהבת את הסיפורים הקטנים האלה. הגענו למפגש רחובות סלמה עם הר ציון, ופה אתם רואים בנייה של הרכבת הקלה. כאן אנחנו גם נפרדים משכונת שפירא, כי ברגע שאנחנו ממשיכים ישר וחוצים את הר ציון, אז מצד שמאל שלנו השכונה נקראת גבעת הרצל, ותהיה שם גם הצצה לקריית המלאכה. שכונת נווה שאנן פה היא עדיין מלווה אותנו עד למפגש עם רחוב העלייה. הבניין הזה סלמה 117, בניין שבעיצומו של אכלוס. דירות שם בבניין החדש הם קצת כזה במחירים יחסית סבירים לעומת שפירא, ואני ככה כל פעם בודקת ומציצה, אבל כאילו מרגיש לי כזה מנותק מהשכונות. אתה לא בתוך נווה שאנן, אתה לא בתוך שפירא, אתה לא בתוך גבעת הרצל, אתה ממש על הצומת, מרגישה כזה לא כיף נראה לי לגור פה, אבל עוד כמה שנים, תמיד אוהבים להגיד, עוד כמה שנים הכל ישתנה פה, אבל באמת כשתבוא הרכבת, תסתכלו, זה מוביל לאבו כביר, פארק החורשות, וכאן, אני מנסה לעשות את זה לא מאוד מהר, וכאן זה כיוון של המשך של נווה שאנן, אבל אם ממשיכים עוד קצת, הרי הבנק הפועלים והמגדלים שם זה כבר לב העיר, זה כבר רוטשילד. טוב, אני אחצה רגע. אני אראה לכם מוסד אוכל ידוע, פלאפל תדמור, ממש כאן.
טוב. אנחנו לקראת עוד צומת של סלמה עם רחוב שלנוב. היום זוהי נווה שאנן, אבל היום נווה שאנן מורכבת מהרבה שכונות היסטוריות קטנות, שלנוב א', שלנוב ב', גבעת מרקו וכו'. אז שוב, היום רשמית זוהי נווה שאנן, היסטורית זאת כבר לא נווה שאנן. בעיקרון, כשמסתכלים על האזור הזה, זהו גבול בין תל אביב ליפו, ומזכירים את הקרבות שכבר דיברנו על המחתרות, ואחר כך בוודאי במלחמת העצמאות 48. למעשה שכונות שלא היו חלק מתל אביב לפני קום המדינה, הם תמיד היו תפר, והם תמיד היו כרית ביטחון לעיר תל אביב. אז כאילו תמיד מדברים על האזור הזה כגבול, כהפרדה, כאילו... אבל אני אוהבת להסתכל גם על השכונות האלה ועל האזור הזה, כמו פלורנטין, כמו שפירא, כמו כרם התימנים, להסתכל עליהם גם מזווית של חיבור. בתקופות מסוימות הייתה צמיחה הדדית, גם של היישוב היהודי וגם של היישוב הערבי ביחד. רגע נעיף מבט, רחוב סלמה, כאן, מפה באנו. פה היה בנק דיסקונט הרבה מאוד זמן, זה רחוב העלייה. כאשר הבניין מיד אחרי החדש, פה מבצבץ, זה בית ספר ביאליק רוגוזין. מקור השם של רחוב העלייה, 1921, מאורעות תרפה. ביפו, במשך 5 ימים, נהרגים, נפגעים, נרצחים, יהודים, נשרפים, נפגעים, העסקים של יהודים. ואחת המכות המאוד מאוד כואבות הייתה על בית העולה, פשוט עולים חדשים, כן? שחלקם ממש הגיעו שבוע, שבועיים, כמה ימים ונרצחו. אז מעבירים את בית העולה לכאן, לבניין שהיום בית ספר ביאליק רוגוזין, ועל שם של בית העולה החדש קוראים לכל הרחוב הזה רחוב העלייה. זה עדיין חלק של נווה שאנן, וכשחוסים את רחוב העלייה, זה, כל הגוש הזה, זה כבר פלורנטין. היום אנחנו עדים לכך שרחוב סלמה, לפחות בחלקו הדרום הערבי, משנה את פניו, ומרחוב שהוא רחוב תעשייתי, רחוב רועש, סואן, עדיין, כן? זה אי אפשר לקחת מתל אביב, אבל רחוב כזה שבואו נגיד מלא פיח, אז הוא הופך יותר ויותר לרחוב עם בתי מגורים. יש הרבה פרויקטים חדשים, בין אם זה הצד של פלורנטין, אבל גם הצד השני, הוא גם עובר שינוי תדמית מאוד מואץ. תראו
רחובות כאלה צרים ובנייה עות'מאנית. אנחנו מהר הופכים לזה. תראו איזה פרויקט ענק, כמה מנופים. אז זאת לא פלורנטין. שימו לב, כאן מאחורי שכונת פלורנטין, ופה מאחורי זה שכונת גבעת הרצל. גם אחת השכונות שאני ככה חולמת עליה. אני הייתי רוצה לנסות לגור בה. אמנם זה לא דרום תל אביב, זה הרבה יותר מערבית, קרוב יותר לים, לכן המחירים בהתאם. אבל מה שקוסם לי פה בגבעת הרצל, זה שזה לא בתוך פלורנטין, כלומר זה מאוד מאוד קרוב לשם, זה מאוד נוח, כי כזה יציאות ולא יודעת, גני ילדים וכל הכיף שבפלורנטין יש לך נגיש. מצד שני אתה יוצא מהשכונה ואתה גר כזה לא בתוך כל ה... פה יש משהו מעניין. יש כאן ממש צילום היסטורי של המשביר, שהבניין עצמו לא שרד, הוא היה כאן ממול. לא זה. כאן זה היה בניין המשביר. זה. הדגלים, דגלי וושינגטוניה בשדרות וושינגטון. אז אחד הדברים היפים, טובים, נעימים שיש במקום הזה, זה השיתוף פעולה של עיריית תל אביב עם הבעלים של הקיוסק, של הבית קפה. יש להם מחירון שנקרא צדק חברתי, ומחירים מאוד נגישים עבור כמה מהמוצרים בסיסיים, אבל עדיין זה מאוד מאוד יפה בעיניי שיש מחירים נגישים בעיר הזאת. בתמונה ההיסטורית שהראיתי לכם, מבצבץ גג רעפים אדום, זה זה. אחד מבתי הבאר המפוארים שיש באזור הזה, ואני אישית זכיתי לבקר במבנה הזה רגע לפני שהוא עבר את השיפוץ ואת השימור. שתי שפיות שהן חברות טובות של רגב, היום יש להם היאמה, זה גם אחד העולמות אירועים הקטנים אבל מהממים שאני מכירה. קו ראשון לים,
על יפו העתיקה, כאילו עם המרפסת לים, באמת משהו מהמם. אז רגע לפני שהן נכנסו לימה, הם נכנסו לכאן ורצו להקים פה את העולם אירועים, אבל מה שקרה, הגיעה הקורונה. רגע לפני קורונה ורגע לפני הסגרים, שתי השפיות לוקחות כאן את המקום ועושות אירוע פתיחה חגיגי, מהמם. ואני לא זוכרת איזה חודש, אבל אני בהיריון הראשון מגיעה לכאן עם רגב, וממש זוכרת את הגרם מדרגות. עמדנו כאן וכזה דיברנו, קשקשנו, היינו חלק מהאירוע הפנסי. יש לי זיכרונות יפים וחמודים, גם בגלל המבנה וגם בגלל התחושה שלי של כזה, וואו, זה לא היה סתם יום אחד בהיריון, זה היה בעצם היום שבו גילינו שיש לנו בן. אומייגאד, וממש פה עמדנו על גרם המדרגות ודיברנו על זה שכן, גילינו שיש לנו בן. וואו, איזה... בגלל זה אני כל כך אוהבת את העיר הזאת, כי העיר הזאת כבר חלק ממני. העיר הזאת תמיד מרגשת אותי, כי היא תמיד בבטן שלי, היא תמיד כאילו קשורה לי לבטן, תמיד יש, וואי, וזה הכי קשור לבטן, תרתי משמע. טוב, בקיצור, אני סתם חופרת לכם מקום מהמם. מאחורי אתם רואים קומפלקס מגורים חדש, שם מבצבצים המגדלים, והבניין הנמוך זה אשכול גנים, ופה דרך סלמה 46, בתוך הקומפלקס יש גם חלק של דירות בהישג יד. זה פרויקט של עיריית תל אביב, לתת אפשרות למשפחות צעירות, לזוגות, כל פעם בוחרים אוכלוסייה, פלח אוכלוסייה מסוים, ונותנים להם אפשרות להשכיר דירות למשך 5 שנים, כאשר בתקופה של 5 שנים השכירות לא תעלה, כלומר המחיר יהיה קבוע, שזה מאוד מאוד חשוב בתל אביב, וגם המחיר עצמו, העלות של השכירות, של דמי שכירות, היא תהיה משהו כמו 40% מהשוק. וואו, זה משתלם מאוד. אני ורגב ניסינו להשתתף בהגרלה, אנחנו לא מתאימים לפי התנאים שלהם. לא חשוב, בסלמה 46 יש מבחר דירות, למשפחות 3 ו4 חדרים, דירות גדולות עם אמבטיות ועם מרפסות ועל אשכול גנים. קיצור, גם סוג של חלום שלי אישי, אולי מתישהו להגיע לשם ולא להישג יד, אלא פשוט שתהיה לי יד שמשיגה את הדיור הזה.
חברים וחברות, אני כרגיל חופרת ולא מספיקה לעשות את מה שאני מתכננת בבת אחת. מזל שאני לא הולכת לשום מקום, אתם אני מקווה גם לא הולכים לשום מקום, ולכן אנחנו פשוט נפגשים בפרק 2. בואו נגיד עשינו 2/3 ונשאר שליש האחרון שהוא בעצם ההתחלה של דרך סלמה, וזה חלק כל כך יפה וחשוב. בא לי להקדיש לו את הזמן שמגיע לו ולדבר. בכלל דיברנו על השמות של הרחוב, האם זה שלמה, האם זה סלמה, סלמה, מה בכלל המשמעות של שינוי שם. כל כך הרבה דברים לדבר עליהם, גם על המרחב הזה, רק על הצומת פה אפשר לדבר, צריך לדבר כמה דקות ואין לי אותם לצערי. לכן אנחנו עושים קאט נכון לעכשיו, עוצרים ברגע זה ונפגשים בפרק הבא. תודה רבה לכם על הצפיות, תודה רבה על התגובות, תודה רבה על זה שאתם איתי ואני איתכם. בואו נשמור על הקשר, באמת מחמם את הלב, מעודד, כיף גדול. ובלי שום קשר אנחנו נפגשים בפרק השני על דרך סלמה, סלמה ההתחלה. ביי בינתיים.